אל תדאגי, לויס, אני בא. תפסי. מה דעתך על השרירים שלי, לויס? או, סופרמן, אני חושבת שאתה נהדר. נהדר. גם אני, לויס. גם אני חושב ככה. ואני חושב שאני הכי חזק שבעולם. ואני לא צריך עזרה מאף אחד. מה? אמא, זה רעת? איפה היית? אמא נורא דאגה לך ויצאה לחפש אותך. אתה יודע שיש מלא זקנים בשכונה הזאת? איך זקנים? אמא לא יכולה למצוא שכונה בלי זקנים? למה, מה רע בזקנים? שום דבר רע, אבל צריך לשלוח אותם למוסד. כן? כמו נכים. הלוואי שישלחו אותך גם כן למוסד שתהיה זקן. אין לי שום דבר רע נגדם, אבל אפילו כדורגל הם לא יכולים לשחק. לא נכון, סבא תמיד שיחק איתנו. סבא גם גר איתנו. חוץ מזה, סבא לא היה סתם זקן, סבא היה בן אדם. נכון, באמת היה בן אדם, הוא לא היה סתם זקן. וגם אתה בן אדם, אתה לא סתם נכה. כן, לך קל לדבר. את תלכי מכאן בשכונה החדשה לבית ספר חדש, תכירי פה חברות חדשות, ולך יהיה הכל בסדר. אבל אני... אני לא מכיר פה אף אחד בשכונה הזאת, ואני בכלל לא יודע אם יש כאן איזה בית ספר מיוחד לנכים. אז אני בכלל... די, דניאל, תפסיק כבר. אנחנו בסך הכל יומיים פה. מה אתה מחליט לך החלטות? כן, אבל אני לא מכיר פה אף אחד. מי מכיר? בשביל מה יצאתי לסיור? את יודעת כמה זמן היית בחוץ? דקה וחצי. יותר משעה. אמא נורא דאגה לך ויצאה לחפש אותך מאוד מודאגת. חוץ מזה, כמה זמן לוקח לך לקנות כמה נקניקיות? יואו! מה קרה? שכחתי. אז מה נאכל לארוחת ערב, יא סתומה? דניאל? אוי, אמא בא, תחבי מהר. תחבי מהר, מהר. דניאל, נפתח עזרה או לא? מי? מי? כמה אחיות כבר יש לך? לילי? אני חושב שאני לא זוכר אם אני יודע. אז מה הכיסא הזה עושה כאן? כיסא אליהו הנביא? מי הביא אותו הנה? איזה מלאך מהשמיים? או אולי גם הדין של שלגיה? לילי, צאי מהמחבוא שלך. לילי, את שומעת אותי? לילי, אם אני אצטרך לבוא לשלוף אותך בעצמי מתחת לשפה, תקבלי כזאת מנה ש... איפה היית? מתחת לשפה. אבל לפני זה איפה היית? בחוץ. מה עשית בחוץ? אני הסתובבתי. ידוע לך מה השעה? לא, אין לי שעון, את אמרת שתקני לי שעון. 6:10. אני חיכיתי לך שעה שלמה, אני כמעט חטפתי היסטריה, את יודעת? אני מסתובבת כמו סהרורית ומחפשת אותך, והסביבה הזאת מלאה מכוניות, כלום יכולת להידרס. בייחוד שאנחנו חדשים בשכונה, ואת בכלל לא מכירה את הרחובות, ובגלל זה גם לא היה לי אף אחד שישמור את דניאל. אני? אני הסתדרתי טוב מאוד, ואני לא צריך שום בייביסיטר. מה היית עושה אילו הייתה פורצת שריפה חכם בלילה? אז סופרמן היה בא להציל אותי. אבל סופרמן לא קיים בכלל. גם השריפה לא קיימת בכלל. אבל אם בכל זאת תיפרוץ שריפה. אבל אם בכל זאת סופרמן היה בא, אה? אל תדבר שטויות, העניין הוא שאי אפשר לדבר. או ספיידרמן, או וונדר וומן, או בטמן. או אקסמן. העניין הוא שאי... מה? עכשיו שכחתי מה רציתי להגיד. כן. העניין הוא שיש לנו מספיק צרות אמיתיות, ואנחנו לא צריכים כל הזמן צרות שלא קיימות. איך שלא יהיה, אילו הייתה פורצת שריפה, אז הייתי נתקע פה ונשרף לגמרי. כי את שכחת להחזיר אותי לכיסא לפני שיצאת. אין דבר אם אנחנו סולחים לך. נכון, לילי? נכון. כי כולנו בני אדם, וכולנו שוכחים משהו לפעמים, נכון, לילי? נכון מאוד. אז למה שלא תפסיקי לדאוג, אמא, ותחזיר אותי לכיסא? אתה שוקל 200 קילו בחיי. עוד כמה פעמים להרים אותך והולך לי הגב. אז גם את תוכלי לקבל כיסא גלגלים. לא, אז אם היא מקבלת כיסא אני גם רוצה. אז למה שלא נארגן לנו כיסא גלגלים ענק לשלושתנו? נכון, כיסא גלגלים משפחתי כזה חללית. נכון, עם כנפיים ומנוע סילוני. ולטוס איתו לירח. יהיו שם מלא כוכבים, אז אנחנו נקטוף אותם ונביא אותם לכדור הארץ ונמכור אותם ונהיה עשירים ונחיה באושר ובאושר עד עצם היום הזה. אני נורא מתגעגע לסבא. מה נעשה עכשיו שסבא כבר לא גר איתנו יותר? נסתדר. ואת מבטיחה שאת לא תשלחי אותי למוסד? דניאל. מה? איפה בא לך הרעיון הזה בכלל? אותך אני אשלח למוסד? נו, אז את מי תשלחי אותי? בחיים לא. אני אוהבת את שניכם ואתם נשארים איתי. כן, אבל איך נסתדר? בדיוק, איך נסתדר? נסתדר.
שהוא, רק מי שהוא, חייב על העזור. מפחיד להתמודד לבד עם כל הבעיות האלה. זה בכלל לא קל. אנחנו משפחה בלי אבא שיתמוך. אנחנו רק שלושה, על מי נוכל לסמוך? נכון שזה קשה, היינו כה רוצים להישאר ביחד, כן להישאר ביחד. ולכבוד ש... אז איפה הנקניקיות? מה? הנקניקיות שביקשתי ללכת לקנות. שכחתי. עולים לי באמת. מה יש? כל אחד שוכח. חוץ מזה, זה לא נורא, כי תנחשו מה גיליתי בסיור שלי. אולי חנות גלידות? לא, חנות פיצות. פיצות. אז למה שלא נלך לקנות שלוש פיצות? יש! נכון, יש! קדימה! איפה אימא? בקריאות 20. גם אני רוצה לסזר. מה אתה רוצה, לקפוץ עם הכיסא גלגלים? לא, אני לא רוצה לקפוץ עם כיסא גלגלים. 8, אז מה אתה כן רוצה? משחק אחר. 30! זה שיא חדש. שיא של שעון צעצוע. מה אתה רוצה לשחק? מה? אמרת לי שאתה רוצה לשחק. כן, אבל עכשיו אני לא יכול כי אני עסוק. אני מתאמן. מה, אתה מתאמן לאולימפיאדה? זה בכלל לא מצחיק. גם לנכים יש אולימפיאדות. חוץ מזה, הרופא אמר שאם אני לא אתאמן, אז המצב שלי יהיה הרבה יותר גרוע. בסדר, אז תתאמן אחר כך, בוא נשחק משהו. אני יודעת מה. בוא נשחק רופא וחולה, אני הרופאה. אבל את לא יכולה להיות רופאה כי את בת, ורק בנים יכולים להיות רופאים. לא נכון, יש גם בנות רופאות. בנות מזרח לאחיות. את בת, אז את תהיה אחות. כן? כן. אז חולים הם בדרך כלל בכיסא גלגלים, אתה בכיסא גלגלים, אתה החולה. זה לא פייר. זה גם לא פייר מה שאמרת על בנות. אז תמיד יוצא שאני משחק את החולה. אז תמיד יוצא שאני משחקת את האחות. אז אני לא משחק. אני יודעת מה. מה? אני יודעת מה, בוא נשחק שאתה, אני החולה, אתה האחות. איך אני יכול להיות אחות? אני בן. אז אח. אח דניאל. כן. טוב. מה קרה? כי יש לי חשש לשבר בעצם הירך ואני זקוקה לניתוח באופן דחוף. מה? יש לי חשש לשבר בעצם הירך ואני זקוקה לניתוח באופן דחוף. כן, אבל את לא צריכה לדעת את כל זה, את החולה. בסדר, אז אני הייתי אצל רופא והוא הסביר לי. אבל את לא יודעת שום דבר על רופאים. רופא עושה ככה. שלום, מה הבעיה שלנו? כאילו שהבעיה שלי זה גם הבעיה שלו. עכשיו, קחי את הפתק הזה, ורוצי איתו לבית החולים, זהו מקרה חירום. כן, אבל אין לנו רופא. אל תדאגי, אח דניאל מזיק את סופרמן. יש! סופרמן! תציל אותי! אל תדאגי, אני בא! בדיקה. אני חושב שאני אצטרך לכרות לך את הרגל. מה? לחתוך לך את הרגל. לא לפני שתסביר לי מה יש לי. את מעולם לא תביני כי את צעירה מדי. אבל אתה הבטחת שאתה תסביר לי, אתה אמרת... את לא תביני, הרדמה. עכשיו הניתוח. הניתוח הצליח. כן? והחולה מתה. ותדע לך שאם עוד פעם יהיה לי רופא סופרמן, אני אדרוש שיתנו לי רופא אחר. ואל תיגע בפתק הזה, זה פתק שלי. כן, אבל תני לראות את זה נכתב. שירותי הרווחה. זה בטח העובד הסוציאלי החדש.
מה אתה עושה? זה בשביל אימא. כן, אבל זה הרגליים שלי, לא של אימא. חוץ מזה, זה קצת נקרע, אחר כך אני מסדר את זה, טוב? גברת כהן, שלום רב. גברת כהן, זה בטח בשביל אימא. אז מה, בשבילך? מה יש? אני גם כן גברת כהן. תודה על מכתבך המודיע לנו על כתובתכם החדשה. מה, כבר הספיקה לכתוב להם שעברנו דירה? בתוקף תפקידי כמפקחת על שירותי הרווחה, הרשי לי לנצל הזדמנות זו כדי לשוב ולהציע לך לשקול את האפשרות לרשום את בנך. את בנך דניאל במוסד. כן, אבל אימא אף פעם לא דיברה על מוסד, היא לא הזכירה מוסד. טוב, אולי לא יודעת את זה, אולי היא אף פעם... מה אף פעם? כתוב כאן בפירוש לשוב ולהציע לך לשקול, לשוב. זאת אומרת שהם כבר דיברו על זה. בחיים אני לא אלך למוסד, אני נשאר איתך ועם אימא. מה היא חושבת הגברת הסוציאלית? היא תעשה איתי מה שהיא רוצה? אני רוצה להישאר איתך. הנה. אני לא הולך לשום מקום, ותראי מה אני עושה לגברת הסוציאלית, בבקשה. חבל שאני לא יכול לקום מהכיסא הזה ולדרוך עליה. אני יכולה, כלום. מה אתה עושה? אני מפליק לגברת הסוציאלית שתלך לעזאזל. נמאס כבר מהסוציאלית שלך. כן, אבל אני לא עושה את זה בשביל לשעשע אותך. די, דני, תפסיק. לילי, אל תקראי לי דני, קוראים לי דניאל. טוב, בסדר, האדון דניאל, טוב? טוב. רוצה לשחק במשהו? כן. את תהיה השפחה שלי, ואני אהיה הקיסר, ואת צריכה לגרור את המרכבה המלכותית שלי, ואני צריך להגיע לרומא כמה שיותר מהר בשביל לזרוק את הגברת הסוציאלית לתוך גובה האריות. יש, אז אני השפחה שלך, ואני צריכה לגרור את המרכבה שלך ולהיות נכנעת. קדימה. או, רחמים. יותר מהר. זה אריה לכביסה. את נרשמת בזה שגררת את המרכבה המלכותית שלי במהירות מופרזת בגלל שהיית שיכורה. לא יכול להיות, כי אני לא שותה יין. שיקורה משופו. אין דבר כזה. אל תתחצפי. את גם נאשמת בזה שלכלכת בכביסה המלכותית שלי. מה יש לך לומר על כך? שהיא הייתה מלוכלכת עוד מקודם. שקט בית המשפט. אני השופט. מה פתאום אתה שופט? אמרת שאתה הקיסר. הקיסר, ממני שופטים. טוב, אז אני גם רוצה להיות שופטת. את לא יכולה. את שפחה. חבר'ה מושבעים, האם אתם מוצאים את האישה הזאת אשמה? אז למה זה מושבעים? מושבעים זה אנשים שקובעים אם הנאשם הוא אשם או לא. אשמה! מה? אני גם המושבעים עכשיו. אני דן אותך למאסר עולם עם עבודת פרך. כל ימי הכי צריכים לסחוב אותי. מחנות הפיצה, הביתה. מחנות הגלידה, הביתה. מה יש לך לומר על הסידור הזה, אה? מה יש לך לומר על כך? שעוד רוממותך יכול לנשק לי? אצילו! אצילו! דניאל! סליחה, אמא. זה בסדר, אבל... בפעם הבאה תהיה קצת יותר זהיר, טוב? לילי, רציתי לדבר איתך. מה זה? מיץ תפוזים. כבר כמה שנים עברו מאז שהפסקת להרטיב, עכשיו את עושה איזה יומיים רצוף. איזה חיים אלה שלי צריכה כל יום להחליף את הסדין שלך? מה יש לך להגיד על זה, ועוד בגילך? וגם דניאל עושה את זה, והוא יותר גדול ממני. אבל דניאל לא יכול להשתלט על זה. הוא כן יכול. זה שמו לו את השקית, בשביל זה עשו לו את הניתוח, לא? אבל זאת לא אשמתו של דניאל אם השקית נקרעת לפעמים. למה בגלל שהוא נכה קולחים לו כל הזמן? לילי, את יודעת שזה לא נכון. זה כן נכון, את מתנהגת איתו כאילו שהוא תינוק מגודל. מי? אתה. וכשלך נמאס לטפל בו, אז אני צריכה לטפל בו, אז נמאס לי לטפל בך, עוד רוממותך בתחת שלי. לילי! אני לא יודעת מה קרה לשניכם. ביומיים האחרונים אתם מתנהגים איתי כאילו שהייתי אויב. תגידו לי. לילי, תראי מי בדלת בבקשה. גם אני יכול לראות מי בדלת בבקשה. שלום. אמא שלך בבית? כן. היא מוכר פרחים בשביל לעזור לזקנים. עוד כסף לתרומה. יש מישהו בדלת. תגיד לו להיכנס. הוא לא כל כך יכול. בטח שהוא יכול. תיכנס אדוני. למי התרומה הפעם? לזקנים. שלום.
היית צריך לעשות כסף בשביל הנכים, לא בשביל זקנים. זה תאונת עבודה. פעם אני הייתי ספורטאי, ממש אלוף בריצה. מה, באמת? באמת? אני שואלת מתי מישהו יתחיל לאסוף כסף בשביל לעזור לאימהות. צעקות, מריבות של הילדים. אני צריכה לקפוץ על סופרמרקט לקנות משהו לצהריים. יש לי כביסה, אבל המכונה מקולקלת. והיום אחרי הצהריים אני צריכה לקחת אותו לבדיקה בבית החולים. בית חולים? אני שונא בתי חולים. כבר עברתי 3 ניתוחים. אני כבר עברתי 15. 15? כן. ממוצע של 2 ניתוחים בשנה. והכל בגלל הנכות שלך? כן. קרתה לך תאונה? לא, הולדתי ככה. אתה רוצה להגיד לי שאף פעם לא הצלחת ללכת? לא, אני אף פעם לא הצלחתי ללכת. ההודעה לא התקבלה. ההודעה? כן. איזו הודעה, אני לא מבין. מה זה? שוט. כן, אבל בוא נגיד שזה אני, טוב. זה הנה, זה הראש, ואלה הם הרגליים. אתה קצת רזה. כן, אבל תסתכל, הראש נותן פקודה לרגליים ללכת. אז הפקודה עוברת כאן, דרך הרצועה הזאת, ככה. עד שהרגליים מתחילות ללכת. הנה, רגליים ללכת. רגליים, אני אמרתי ללכת. אבל הן לא זזות. זהו בדיוק. אצלי כאן, באיזשהו מקום, בעמוד השדרה, החיבור מנותק. הבנתי, זאת אומרת, ההודעה לא הגיעה לרגליים שלך. זהו בדיוק. זה מה שנקרא שיתוק מוחין. לא, לזה קוראים ספינה ביפידה. ספינה ביפידה זה פגיעה בעמוד השדרה. הוא מדבר ממש כמו רופא. יותר מרופא. הרופאים אף פעם לא מסבירים לי כלום. אבל לי הם מסבירים, דניאל. לי הם לא מסבירים. גם לי לא. איך זה לא יהיה? מה אכפת לי? לילי! אוי, לילי, לילי, תבקשי סליחה מהאדון, תכף ומיד. סליחה, אני חשבתי שאתה דניאל. מה, אני נראה כל כך צעיר? מה, לא, להפך, לילי. לא, זה בסדר, זה בסדר. היא אומרת את האמת. איך שלא יהיה, לא אכפת לי אם הוא ילך למוסד. מי? דניאל. ממתי מדברים על זה שדניאל צריך ללכת למוסד? ומה עם העובדת הסוציאלית החדשה, תגיד שהוא מוכרח? העובדת הסוציאלית החדשה יכולה להגיד, ואני אקשיב לה, אבל רק לי תהיה המילה האחרונה בעניין. כן, ואז תספרי לנו שזה כבר יהיה מאוחר מדי, נכון? רק רגע, זה לא פייר, אני... עובדה שכשהעובדת הסוציאלית הקודמת הציעה לי לחשוב על העניין... את אף פעם לא סיפרת לנו על זה! כן, לא רציתי שתיכנסו ללחץ לחינם. היא צריכה לספר לנו על זה. היית כן צריכה לספר לי על זה. היית צריכה כן לספר לי על זה. למה לא סיפרת? למה כשסבא היה פה זה היה בסדר? ילדים, בבקשה. דניאל, אין שום כוונה בעולם לשלוח אותך למוסד. לעולם. מובן? סליחה, אדוני, אני... לא, לא, זה בסדר, זה בסדר. רצית ללכת לסופרמרקט, לא? מה? רצית לקנות משהו בסופר. תראי, אם רוצים לעזור למישהו, זה לא מספיק להסתובב ככה עם פרחים וקופסה. לא. יש לך סל לקניות? כן, אני כבר מביאה לך. רק רגע. היי, בחור, אתה בא? לאן? לסופרמרקט. הוא לסופר, הוא בחיים לא היה בסופרמרקט החדש. יפה, לא ראיתי. נו, אז הגיע הזמן שתהיה פעם ראשונה, לא? בטח שאני לא יכול לעשות הרבה דברים, אבל יש דברים שכן אצליח לעשות. אם תיתנו לי הזדמנות, אז אוכיח לכולכם שאצלי הראש עובד. טוב יותר אפילו אם יש לכם קצת אומץ ואין לכם דעות קדומות יתקרבו אליי הביטו זה לא מדבר אם תרצו להתחרות בריצה ובקפיצה אז מינתכם להתמודד בשחמט ובשחייה שימו לב והסתכלו נא בנחים שמסביבכם להם רק לנסות, הם יפתיעו גם אתכם. בטח שאני לא יכול לעשות הרבה דברים, אבל יש דברים שכן אצליח לעשות. אם תיתנו לי הזדמנות, אז אוכיח לכולכם שאצלי הראש עובד. טוב יותר אפילו יותר אפילו
מה? תתופף. שהוא אזור מיד להריסה, לא מגרש משחקים, כן? אז איפה אתה רוצה שאני אשחק? על הכביש? תפסיק להתחצב ותסתלק, טוב? אני אומר את זה רק בשבילך מבחינה פתיחותית, מבין? מסוכן פה. מה הסכנה? סכנה כאן בונים. אבל מה הסכנה? שטח פרטי, החוצה. מה הולכים לבנות כאן? בעניין מכוניות, תתופף. ולמה לא מגרש משחקים? ואיפה אנשים יחנו את המכוניות שלהם? ואיפה ילדים ישחקו אחרי בית ספר? מה שבטוח שלא במגרש הזה. עכשיו תתופף. אם אני רואה אותך עוד פעם פה, מתאהב לי בין הרגליים, אני קורא למשטרה, מבין? החוצה. היי, אתה? מה עכשיו? ראית? ראית? מסכן, מגר, פסיכי. לא יפה, לא יפה, כן? באמת, כואב הלב. צריך לסלק אותם. עוד בחיים לא יוכלו לעבוד או משהו כזה. רק נופלים למעמסה על החברה. תן לו סוכריה. לא רוצה, לא. תן לו סוכריה. הוא לא רוצה. שלא תדע, שלא נדע. תגיד כל יום תודה לאלוהים שאתה לא אחד כזה. אתה מכיר את הבדיחה על האמא שקנתה לילד גלידה והוא לקח... מצחיק, אה? מה שווה עם החיים בלי קצת צחוק, אה? כלום. חשבתי תופף. אם אני רואה אותך עוד פעם פה מסתובב לי, אני קורא למשטרה, כן? מבין? היי, יאק. מה? אסור להיכנס. למה? שטח פרטי. אז מה? אני סתם מסתובבת פה. יש שם איזה איש שסלק אותך. אני לא רואה פה אף אחד. מה, זה כדורגל? כן. תיתן לי לשחק קצת. לא משחק עם בננות. אז עם מי אתה כן משחק? עם עצמי. כן? מה, אתה נבחרת עם איש אחד? פעם היו לי הרבה חברים בשכונה. נו, אז איפה הם? הם טיפשים, עברו מחוץ לעיר. לנו יש את הים שני צעדים מפה והם תקועים באיזשהו חור שם. אנחנו עברנו לפה עכשיו. או, עשיתם בשכל. תיתן לי לשחק קצת. לא. בלי טובות. לאן זה? אני הולכת הביתה לאח שלי. מה, יש לך אח? בטח. בן כמה? בגילך בערך. שחק כדורגל? בטח, הוא היה בנבחרת. שוער? התקפה. אני שוער. הוא ירצה לשחק איתי? רק אם אני אגיד לו. אז תגידי לו. אז תיתן לי לשחק. טוב, בסדר. אח שלי הוא גם שחיין. זו מדליה ויש לו תעודת מציל והוא היה בנבחרת. הוא צמסטיק? כן. קוראים לי דוד. לי. נחשי מה ראיתי. מה? מפגר אחד. איפה? שמה, בכיסא גלגלים. תראי בדיחה, מפגר אחד בא לוקח גלידה, מקרב. בכלל לא מצחיק. אני חושב זה נורא מצחיק, לא? בכלל לא. הם לא מבינים כלום, הם פסיכים. אתה בעצמך לא מבין כלום. אוי, אל תהיי כזאת, נו. יו, הנה הוא בא. תגיד, מאיפה אתה יודע שהוא פסיכי? תסתכלי, אז תראי. כן? אז בוא נשאל אותו. מה השתגעת? מה יש? מה אני אגיד לו? מה, הוא לא ינשוך אותך או משהו? אני יודע. אז מה הבעיה? אבל אף פעם לא דיברתי עם אחד כזה. אז למה אמרת שאתה יודע עליהם הכל? היי, אתה! נו, תגיד לו כבר שלום. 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 איך קוראים לו? שאל אותו. איך קוראים לך? למה אתה מדבר אליי ככה? סתם. אתה סתם מדבר אליי ככה? מכירה אותו? בטח, קוראים לו דניאל. ואיך קוראים לו? דוד.
למה לא מדבר איתי? כי אתה לא מדבר איתו. היי, באיזה צד את? אני? אני בצד של אח שלי. מה, הוא אח שלך? בטח. לא אמרת שיש לך שני אחים. אין לי. אין לך? אז אני רוצה לשאול אותך שאלה. מה? תגידי, הוא פסיכי? תשאל אותו. איך אני יכול לשאול אותו אם הוא פסיכי? מה קרה לך, אתה אילם? לא, למה? אז מה קרה לך פתאום עם הקול שלך? הכל בסדר עם הקול שלי. אבל תגיד. מה? אתה מפגר? לא. אתה רואה מה אמרתי לך? עכשיו הבנתי. צחקת עליי, אה? עשית כאילו אתה לא יכול ללכת. יאללה, איזה יופי, בואי. קחי. איך אמרת קוראים לך? דניאל. תביא, יאללה, תביא ציבור. לא, אתה לא מבין, אני לא יכול לקום מהכיסא, אני משותק. אז הוא באמת מפגר כמו ששומע אומר. לא. אני מסביר לך, אני... המפגרים היחידים זה ילדים כמוך שמספרים בדיחות מפגרות על ילדים אחרים. נכון מה שאמרת עליו שהוא שחיין? למה הוא מדבר איתך? למה לא מדבר איתי? מה, הוא דיבר איתי? כן, הוא שאל אותך שאלה. מה, הוא שאל אותך שאלה? כן, הוא שאל אותך שאלה. איזה שאלה? אני לא יודע, הוא שאל אותך את השאלה. שאלתי אותה שאלה עליך. הוא שאל אותך שאלה עליי. שאל אותי שאלה, אז מה השאלה? אם הוא יודע לשחות. תגידי לו בבקשה שהתשובה היא כן, אני יודע לשחות. טוב, אני מבקש סליחה, בסדר? אז תגידי לו שאני סולח לו. אולי דבר איתי כבר. אני יכול לשחות יותר מחצי קילומטר בפחות מ-10 דקות. מה, בלי רגליים? טוב, אני לוקח אותן איתי, אני לא משאיר אותן על החוף. רוצה לשחק? טוב. יואו, איזה נגיחה. אני מתערב איתך שאתה לא מצליח לתקוע לי גול, כן? כן. אז תעמוד בשער. יאללה, הולך. מוכן? כן. יואו, גול! הוא לא ניסה בכלל לעצור אותך. נכון, הוא בכלל לא ניסה. אתה לא ניסית בכלל לעצור אותו. לא נכון. אתה חושב שאני לא יכול לתקוע לך גול? עכשיו הצלחת. לא, אני מתכוון אם אתה באמת תנסה לעצור אותו, ולא תעשה כאילו אתה מנסה לעצור. בדיוק, אם אתה שוער כמו שאתה בועט, אז בכלל מה הפלא שאף אחד לא משחק איתך? אני יכול לבעוט בעיטה פצצה, רוצים לראות? אה? בבקשה. יואו, יואו, הנה, השומר לקח את הכדור. אז תגיד לו שיחזיר לך. לא, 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 הוא אמר שהוא קרא למשטרה. נגדנו? נגדך לא, הוא חושב שאתה מפגר. אבל... בואו, בואו, הנה, הוא בא. מהר, בואו. עזבי, לילי, עזבי, אני כבר, אז תסדר איתו, עזבי. אני אסדר איתו. אז איפה אתה פושע קטן, אה? מה? אתה ראית פה ילד? כן. איפה? אני. לא. כן. אני מתכוון לילד עם כדור. אתה. לא, אני לא ילד. אתה ילד. אני מחפש ילד רע אחד, אתה מבין? רע. שובב? כן. שובבים כאלה? עושים כאלה דברים? שזה מעשה רע מאוד לשחק פה עם כדור. מי שעושה את זה מגיע לו מנה. מנה. מנה, אתה מבין? מכה. לא לי. ילד הקטן ההוא, זה, עם הכדור, עם הכדור. כדור. כן. ראית ילד קטן עם כדורגל? כן. איפה? אני. לא. כן. נשכח מזה. זה אנשים שלא נדם צרות. תיגור כזה אני עוד לא ראיתי בחיים שלי. לילי, דוד! ראיתם איך סידרתי את האיש הזה? תודה רבה בשביל הכדור!
שלום, זה שלום. דוד. נחמד שבאת לבקר. ילדים, אני הולכת למכבסה, אני אחזור עוד מעט. שלום. שלום. אמא שלי אמרה להביא לך שוקולד. יואו, יופי, תודה רבה. היי, זה לא בשבילך, זה בשבילו. אני יודעת, אז מה, אסור לו לאכול הרבה שוקולד, איזה ניאל. למה? כי אם הוא יאכל הרבה, הוא יהיה כל כך שמן שהוא לא יצליח לצאת מהכיסא שלו. חוץ מזה, הרופא גם אמר לו להתאמן, והוא לא עושה את זה אף פעם, בגלל זה תקבל רק חתיכה קטנה. קמצנית. מה, אתה חייב לשבת בכיסא הזה כל הזמן? לא. אני יכול ללכת גם עם קביים. קביים? רוצה לראות? טוב. קביים? כן, קביים כאלה שאני חייב להתאמן איתם. אלה לא קביים, סתם מקלות הליכה. לא נכון, תנסה. הנה, תנסה. ככה? לא, לא ככה, לא ככה. עם רגליים ישרות, ככה אני לא יכול. הנה, אני אראה לך, שתקף. עושים ככה. אתה בטח נורא חזק, צריך שירים כמו של סופרמן בשביל זה. בהתחלה כשרק קיבלתי את הקביים האלה, אז הייתי נופל מהם כל הזמן. זהו, אז אתה צריך ללמוד עם מכשיר אחר, רוצה לראות? טוב. הרופא אמר לי שאני חייב להתאמן. כן? כן, כן. תסתכל. זה התעשוע שאני הכי אוהבת. קוראים לזה הליכול. תביא סיבוב. הרגליים ישרות, שולחן מכופפות. בטח שהן מכופפות, אני יושב. תראה, לי יש כאן מכשיר, אתה רואה? ופה יש לי תפצן. כשאני רוצה שהרגע שתתיישר, אני משחרר כאן את התפצן, ואז המכשיר מתיישר. יש לנו מכשיר ישן כזה, רוצה לראות? הנה, אתה רואה? עכשיו הרגליים נשארות. אלה הם בדיוק כמו שלי. זה הישנים. תן לנסות. לא יודע. מה, אתה מפחד? מה פתאום? אז בוא תשב על הספה. בשביל מה? בשביל להרכיב את המכשיר. טוב, בסדר. עכשיו אתה צריך להוריד את המכנסיים. לא רוצה. אתה מוכרח. לא רוצה. אתה מוכרח, גם דניאל מוריד וגם אתה מוכרח. אז מה, אני יכול להרכיב את המכשיר הזה מעל המכנסיים? לא, את המכשיר הזה אי אפשר להרכיב מעל המכנסיים. רק מתחת למכנסיים. ואם אמא שלכם תיכנס פתאום? אז תתפוצץ בצחוק שתראה את הרגליים המצחיקות שלך. הן לא מצחיקות. בוא נתראה שכן. בוא נתראה זה בניות. יאללה, תביא סיבוב. אתה באמת רוצה סיבוב? כן. אז תרכיב את המכשיר קודם. טוב, תשמרי בחלון. טוב. עזוב לי? כן. יאללה, מה לעשות? להוריד את המכנסיים. טוב. עכשיו? עכשיו אתה לוקח את המכשיר, נו. מכניס את הרגליים לתוך נעל רגילה. ככה? כן. אחר כך סוגר את הרצועות. ועכשיו את זה? אותו דבר. וואי, איי, איי. מה קרה לך? הוא משפשף. טוב, זה משפשף גם אותי. מה, וזה לא כואב לך? מה פתאום? הוא לא מרגיש כלום, דניאל. איך זה יכול להיות? אני הסברתי לך, אני לא מרגיש כלום, כי הרגליים שלי משותקות. אני לא מאמין לך. תצבות אותי, בבקשה. בטוח? כן. נצבות כבר. נו, אני צובט. די, תפסיק כבר, אתה תעשה לו סימן. פעם שברתי את הרגל ולא הרגשתי כלום. הנה, רצועה אחרונה, מוכן להמראה. קביים. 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 בבקשה. לא, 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 לא. את התפסן צריך לשחרר, הסברתי לך. עכשיו מוכן. איך קמים מפה? איך קמים? הנה, אני עם אחד אתם עושים. הנה, הנה. הצלחתי, הצלחתי. למה אתם צוחקים? אני חושבת שאתה עוד יהיו תחתונים, אמא שלי תכף תבוא הביתה. מה, וזה כל הנוחות שלך שאתה לא יכול ללכת? כן. לא. כן. לא. תחליטו. יש עוד משהו, אבל דניאל מתבייש בזה. אני לא מתבייש בזה. אז אני רוצה לספר לו. ספרי. טוב, אז בגלל שהוא היה מרטיב כל הזמן, היו צריכים לעשות לו ניתוח, ושמו לו שקית מפלסטיק עם צינור. כדי שהשתן שלי ילך ישר לתוך השקית, אז מה? מה יש לך? לא מדברים על כאלה דברים. אז אבל אצלנו מוכרחים. אם אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו לא יכולים לטפל בזה. בדיוק, חוץ מזה, מה אתה פתאום כזה עדין?
אני מדברת איתך על שקית מפלסטיק, ואתה נהיה אדום כמו עגבנייה. לא נכון, לא נהייתי אדום כמו עגבנייה. חוץ מזה הבטחתם שאם אני מרכיב את המכשיר, פול סיבוב בכיסא. טוב, נו. סוף סוף בכיסא. רגע. צריך לשחרר את הבלמים, פה. איזה יופי. אוי, זה בטח אימא. לא, היא הולכה למכבסה. אם אני לא טועה, קבעתי את הפגישה. אני משירותי הרווחה, עובדת סוציאלית. אימא שלי, היא אמרה שהיא הולכת רק לכמה דקות. אם את רוצה, את יכולה לחכות לפה. אני כתבתי לאמא שלכם מכתב בקשר לאחיך. יש לך אח נכה, כן? כן. שלום דניאל, מה שלומך? אתה נראה טוב. מי זה החבר שלך שבא לבקר שלום? זה נחמד מצדך שבאת לשחק איתו. אתה לא צריך לפחד ממני, ילד. אני רק העובדת הסוציאלית. סליחה? מה? הוא גם לא מדבר? הוא חירש אילם? לא. הוא רק נכה? לא, הוא גם לא נכה. לא? לא, זה לא הוא, זה אני. ילד, זה בכלל לא מצחיק. תגיד תודה לאלוהים שאתה נורמלי כמוני וכמו כולם. תפסיק לעשות צחוק. גם את ילדה, תפסיקי. מזל שלכם שדניאל מקבל את העניין ברוח טובה ולא נעלב. כן, אבל אני דניאל. אני דניאל. טוב, אז גם זה דניאל וגם זה דניאל. תגידי לי. את באת לקחת את אח שלי למוסד? תגידי, את באת בשביל לקחת אותי למוסד? ילד, אני לא באתי לקחת אותך לשום מוסד. חוץ מזה שאני באתי לבקר את דניאל ולא אותך. זה בקשר לבית ספר. עזבי אותנו מבית ספר, חופש עכשיו. נכון, אבל עוד מעט תיגמר החופשה, ואז יתחילו הבעיות. איזה בעיות? תראה, אתה חדש בשכונה, רק להגיע לבית הספר ייקח המון זמן. אבל הוא נורא קרוב, מעבר לשדרה. נכון שיש כאן בית ספר בצד השני של השדרה, אבל זה לא בית הספר שלך. בית הספר האמיתי שלך נמצא מאוד רחוק. אז אני מציעה שהאוטובוס פשוט יבוא לקחת אותו מהבית. האוטובוס צריך להסתובב בכל העיר, לאסוף את כל הילדים הנכים, כך שהוא יהיה כאן שעה שלמה לפני התחלת הלימודים. רק רגע, אם הבעיה היחידה היא האוטובוס, כן? למה אין לכם יותר אוטובוסים? אז אתה עורך הדין שלו? דניאל לא יודע לדבר שהוא צריך אותך עם הפה הגדול שלך? כן. תראה, אתה לא מומחה יותר גדול ממני, כן? יכול להיות. ילד, יש לך פה מספיק גדול כדי לדאוג לעצמך. תודה רבה. יפה, אבל מי ידאג לדניאל? מי אם לא אני? אני. אני אדאג לדניאל. אני מתכוון לדניאל הזה, טוב? אחרי הכל הוא לא בדיוק במצב שלך, נכון? נכון. הוא לא חצוף כמוך, הוא אפילו קצת ביישן. דניאל, לא שמענו ממך כמעט שום דבר מאז שאני הגעתי. בטח, ונתת לדבר. בבקשה, אני שומעת. אתם רואים, הוא קצת מתבייש. תגידי. כן? רק בעניין הבית ספר באת? או שבאת לקחת את אח שלי למוסד. בשביל רגע, מה באת? רגע, אל תתנפלו עליי. בשביל מה באת? בשביל מה? תגידי, בשביל מה באת? בא? אני באתי בשביל לדאוג לכל הצרכים של דניאל, הכל, בית הספר, הקביים שלו. למה כמה זמן לקחת שקיבלנו את הקביים שלו? 3 חודשים. אותך כבר שמענו מספיק. ומה עם מכונת כביסה חדשה? ומה עם שיפוע למדרכה שאמא לא תצטרך כל פעם להרים אותו עם הכיסא? באמת, איפה אמא שלכם? הרי איתה אני באתי לדבר, לא באתי לדבר איתכם. שלום, אני מצטערת שאני איחרתי. שלום, אני מנסה להסביר רק לילדים ש... היא באה לקחת את דניאל למוסד! מה פתאום? הרי אנחנו סיכמנו שאף אחד לא הולך כאן לשום מוסד אף פעם, נכון? וזאת העובדת הסוציאלית החדשה ואני הזמנתי אותה בקשר לסידורי ההסעה לבית הספר. בואי שבי בבקשה. וגם בקשר לשיפוע למדרכה והטלפון שעוד לא קיבלנו. כן, שיפוע, הטלפון, אני יודעת, זה רשימה ארוכה מאוד, אבל אי אפשר לשנות את הכל ביום אחד. פשוט אי אפשר לעשות ניסים. אם אפשר היה לעשות נס, הייתי עושה שדניאל יקום ויתחיל ללכת. דניאל, למה שלא תקום ותתחיל ללכת? Superman, we love you, Superman. We love you, Superman.
לכם לבוא מחר. אבל אנחנו לא אשמים שאיחרנו, שום נהג אוטובוס לא עצר לנו, היינו צריכים לבוא ברגל. אז מה אני אשם? נהג האוטובוס לא בסדר. ואתה בסדר? אתה סתם עושה את עצמך, אתה לא רוצה אותנו בקולנוע שלך, מה יש לנו, מחלה מדבקת? לא, זה לא שהוא לא רוצה אתכם בקולנוע שלו. אתה לא רוצה אותי בקולנוע שלך, נכון? מה פתאום? לי אין שום דבר נגדו. אלה ההוראות של בעל הקולנוע, אתה מבין? אני הבנתי, אבל הוא לא הבין, תסביר לו, לא לי. אני מסביר לו. לא, תדבר אליו, תדבר אליו. אני מדבר אליו. מה אתם מתנפלים עליי כולכם? אנחנו רוצים להיכנס לראות הסרט סופרמן, קנינו כרטיסים. נכון, הכל טוב ויפה. אבל הייתם צריכים להודיע ללפחות יומיים מראש. יומיים? כן, יומיים. בכדי שנוכל לפנות כמה כיסאות מהמעברים. יומיים לוקח לך לפנות כיסאות מהמעברים. תבואו מחר, הכל יהיה בסדר. זה הכל. שונא נכים זה. בדיוק, שונא נכים. שונא נכים. שונא נכים. שונא נכים. שונא נכים. בסדר, בסדר. רגע, בתנאי. שישאיר את כיסא הגלגלים שלו בחוץ. למה? הוא יכול לשבת לידינו, ליד המעבר. לא, אי אפשר. יש חוק עזר עירוני נגד שריפות. מה יהיה אם פתאום תהיה שריפה בקולנוע? הוא יושב בפנים, כיסא הגלגלים שלו בחוץ, אז מי יסחוב אותו, אתה? לא, אי אפשר. תבואו מחר, הכל יהיה בסדר, ילדים. שונא נכים זה. שונא נכים, שונא נכים, שונא. שלום, ילדים. מה קרה? הנה, זה השכן שלנו. מה קרה? האיש הזה לא רוצה אותי בקולנוע שלו. הם חושבים שזה מתוך רוע לב. ספר להם. איך טלפנת אלינו, באת והכל היה מוכן בשבילך. ואני שונא נכים, אה? כן, אבל הושבת אותי בצד, על יד המסך. לא יכולתי לראות שום דבר מהסרט. זה מפני שאין לנו מקומות מיוחדים עבור נכים. למה? מפני שלא באים אלינו מספיק נכים לקולנוע. בטח, עם הסידור שלכם, איך יבואו אנשים? העניין בטיפול. את זה שמעתי כבר לפני חודש. מה אתם רוצים ממני? תפנו לבעל הקולנוע. אני בסך הכל האחראי כאן, זה הכל. אולי לא תעמיד פנים. אני יודע שאתה בעל הקולנוע. נכון, אני בעל הקולנוע. אז מי בכלל שואל אותו? יאללה, בוא, ניכנס. לא צריך, ילדים. נחזור מחר, בואו. תודה רבה, אדוני, תודה רבה. אני לא מוותר, אני נכנס. לא, דוד, לא! תגיד לו! תגיד לו! בואי, דוד! דניאל, בוא כבר, מה אתה מפחד? אני בכלל לא מפחד, אבל אם האיש הזה יתפוס אותי אחרי מה שעשיתי לו, אז הוא יכול מאוד לכעוס עליי. תגיד, איפה דוד? לא יודע, הוא היה פה מאחוריי. דוד! מה? איך נכנסת? נכנסתי דרך תרצה אחרת. אני מרגיש כמו גמד בכיסא הזה. תפסיק להתלונן. בדיוק, דוד, תהיה קצת סבלני. אבל נמאס לי, אני לא יכול לעשות כלום. לא יכול לעלות לאוטובוס לבד ולא לרכב על אופניים. לא כלום. אוי, דוד המסכן. הרי עוד פחות מחודש תוכל לקום הכיסא הזה וללכת, נכון? אתה יודע מה? יש לי רעיון. בוא נקנה את המגרש הזה ונעשה ממנו מדינה של כיסאות גלגלים. ונקרא למדינה הזאת גלגליה. בארץ גלגליה הארץ היא שטוחה וחלקה. אין עליות קשות, אין מדרכות ואין מדרגות. נכון. אפילו הכבישים הם על גלגלים. ובבתי קולנוע אפשר להיכנס עם הכיסאות. נכון, 3 כרטיסים לסופרמן. ואת יודעת מי האויב הכי גדול של ארץ גלגליה? לא. האנשים בעלי הרגליים. למה? כי הם המציאו את ההמצאה הכי סתנית שבעולם. מדרגות. לילי, איש בעל הרגליים. כן, נכון, ועוד יש לך קביים. אתה מרבה רגליים. ואנחנו לא משחקים עם מרבה רגליים. נכון. תביא את הכיסא. לילי, תני לי את הכיסא בבקשה. לילי, תני לי בבקשה. היי, עכשיו תפסתי אותך, קוף קטן. רוץ ותבקש סליחה מנה. ממי? מהמפגר הזה שסחבת לו את הכיסא שלו. לא, זה לא הכיסא שלו, זה כיסא שלי. באמת?
אז למה המפגר הקטן ההוא צעק שתחזיר לו את הכיסא שלו? אה? איפה הכיסא? די, די, עזוב אותי, לא יכול ללכת עכשיו. זהו, אה? אתה גם לא יכול לשחק כדורגל, נכון? לא, לא עכשיו, הייתה לי תאונה. באמת? מכונית דרסה אותך למוות, אה? לא למוות, אבל פגע בי. שבוק מהכיסא. די, די, עזוב אותי, די. מה אתה עושה לילד הזה? אני עושה, הממזר הקטן הזה, גנב את כיסא הגלגלים עם שותק מסכן אחד. עכשיו, אוב מקצה, די, די, תגיד לו. הוא לא מסוגל ללכת. אבל אני ראיתי אותו הולך. במו עיניי אני ראיתי אותו הולך. מתי ראית אותו הולך? לפני כמה ימים, מתי? מתי? אני לא זוכר, אני לא יודע. אבל דבר אחד אני יודע. מה? הוא לא צריך להיות בכיסא גלגלים. למה לא? למה? כי הוא מסוגל ללכת בדיוק כמוני. האם אני הייתי נתקע בכיסא גלגלים אם הייתי יכול ללכת? אה? בחיים לא. תני לי לצאת מהכיסא הזה. איי, איי, מי אתה? עזוב את הבת שלי. עזוב, עזוב אותה. וזה הכיסא של הבן שלי אם לא אכפת לך. תסלח לי בבקשה. אני יכול לקבל את הכיסא שלי חזרה בבקשה? תגידו לי, מה קרה כאן בכלל? עושה רושם שהייתה פה איזו אי-הבנה. הוא חשב שישבת על הכיסא של דניאל. ההפך. אתה ישבת על הכיסא של דניאל. טוב, מאיפה אני צריך לדעת איזה כיסא של מי ולמה, אה? זה נראה כאילו היום לכל אחד יש כיסא גלגלים. אבל רק דבר אחד תגידי לי. הוא מסוגל ללכת או לא? לא. הייתה לו תאונה. אתה רואה? אתה רואה? מה, זאת אומרת הוא יישאר נכה לכל החיים? לא, רק 6 שבועות. אני מצטער, באמת, אני מצטער. זה בסדר, אבל תגיד, אנחנו יכולים לבוא לשחק במגרש כל יום אחרי הצהריים? כן, ותשמור את המגרש רק בשבילנו, בסדר? טוב, בסדר, אבל שיישאר בינינו, כן? יש, ואנחנו נבוא כל יום לשחק אחרי הצהריים, ואני יבוא מהבית ספר שלו ויצטרף אלינו. מה, אתם לא הולכים כולכם לאותו בית ספר? לא, הוא לא יכול ללכת לבית ספר שלנו. למה לא? כי הוא בכיסא גלגלים. כן, אבל אתה גם כן בכיסא גלגלים. אבל המנהלת אמרה שישאר לי מקום מיוחד בכיתה. אה? אז למה שלא יסדרו גם לך מקום מיוחד? נכון. מה דעתך, אמא? הכל טוב ויפה, דניאל, אבל אני חוששת שאי אפשר. למה? דניאל, תחשוב על כל הקשיים ועל מה שאמרה עובדת הסוציאלית. אז יש קשיים, אה? ילדים אחרים יעזרו לו. נכון, כשילדים אחרים יהיו קשיים, אז אני אעזור להם. זהו, מחר בבוקר אנחנו הולכים לבית הספר, חוטפים שיחה עם המנהלת ומסדרים את העניין. מה? נדע. מה, אתם באמת מאמינים שזה יצליח? בהחלט. מה, שדניאל ילך לבית ספר רגיל? כן. כן, הגיע הזמן לתת לו הזדמנות. חזק יותר מסופרמן, חזק יותר מסופרמן, חזק יותר מסופרמן, חזק יותר מסופרמן. אולי הוא לא יכול לעוף עם הגלימה שם במרומים, ולהציל יפה פיות מידיהם של הרשעים. אבל אם רואי סופרמן היה יכול להתאמן, יום יום לצעוד בהליכון ושתי רגליו משותקות, כל בוקר להרכיב משיר בלי לקטר ובלי לבכות, להילחם שעה שעה במכשירים ובבושה ועל דעות קדומות לגבור. אם רואתם מי הגיבור, חזק יותר מסופרמן, חזק יותר מסופרמן, חזק יותר מסופרמן, חזק יותר מסופרמן. אולי הוא לא יכול לצלול אל קרקעית האדמה ולהציל את העולם מאסונות ומלחמה, אבל נראה את סופרמן יום יום בבית מתאמן, נושם
שסתיו הוא מתגבר, ולעצמו לא מבטר, חזק יותר מסופרמן, חזק יותר מסופרמן, חזק יותר מסופרמן, חזק יותר מסופרמן.